שלום חברים, חברות וקוקסינלים, אנחנו באפוקליפס רייזינג בסדרה החדשה. אנחנו נמצא שם. מה שתגיד. אני איתך. אתה בגרופ. אני ברוב עם עצמי. כן, תצא, גם אני בגרופ עם עצמי בגללך. יש פה גלגל, אני לא יודע כמה אני קרוב אליך. הטרקטור די רחוק, וגם פה יש גלגל. עזוב אותי, אני שומע את הבליסטי גלאס, זה הכי חשוב. הופה, פלשלייט מיליטרי. לא יודע כמה אני צריך את זה, אבל סבבה. אנשים פה אשכרה חסמו בסיס. כי אנשים פה לא יודעים לחסום בסיס. טוב, בוא נלך למצוא אותו. אוקיי, דקה. מצאתי רק אוכל צבאי, מה זה? גם אני. וואו, מצאתי כל מיני, וואו, המון דברים טובים על שטורף פה, אני מוצא פה בשר נע על האדמה, מוצא מלא שטויות, לא מבין. המון דברים טובים אני מוצא על ההתחלה. אוקיי. What the fuck, אני רואה קומקום מרחף. קומקום ענק מרחף, דורון, זה בסדר? בשיא הרצינות אני רואה קומקום ענק מרחף. יש פה פלשלייט סורווייבל. לא יודע עד כמה אתה צריך את זה, אתה יודע, אבל... דורון, אני הולך לבדוק מה זה הקומקום. טוב, אני ב-HQ, תצא מבוא. דורון, הקומקום הזה אמור להיות פה? כן, בטח. מה יש לך? אתה בטוח? לא. איזה קומקום בדיוק? אם אתה רוצה אנחנו יכולים להתקמפר בזה. בתוך קומקום? כן? מה זאת אומרת? יש פה קומקום מרחף. אוקיי. אתה ליד פקטורי? אני ב-HQ. אוקיי, לא יודע איפה אתה. אני... בפקטורי יש קומקום מרחף. אני לא צוחק איתך. צריך מפה, אני לא זוכר בדיוק איפה ללכת. חומרי בנייה, מישהו... מוקש. אחי, עשו פה גריף. מוקש אבל... טוב, נו. עליתי על פרה, אני רוכב על פרה. דיו. דיגדן, פרה מטומטמת. סיזלים שלוש מחסניות. איפה יכול להיות פה אוטו? אמרי. אוי. ראיתי מישהו? לא. טוב. אוכל. אני רואה פה, אז נראה לי אני יכול לעשות עכשיו קיל. הופה, דורון מצאתי גם ארמור פלייט. טוב, אתה... אני חושב שאני הולך לכיוון השני. אני אכתוב בסרטון, סליחה על האיכות הסוסה. טוב, איפה אתה? ליד הקומקום הענקי. איפה אתה? ליד פקטורי. די, קצת התרחקתי מפקטורי. פקטורי זה נראה לי בכיוון הזה. כדאי להשאיר את ה-C4? כן. עליי, כן? לשמור את ה-C4. לא, אל תשמעו. אז להפיל אותו על הרצפה. תעשה אותו ארמד, שיחשדו, אבל תלך משם. C4 armed, סבבה. באמצע מיליטרי בייס. אל תעשה מיליטרי בייס. באמצע אוהים. כן, קין. רק אני יכול לבזבז אוכל חופשי.
דקה, אני ליד קין, איפה זה פקטורי? למה, מה אתה עושה ליד קין? אני ליד, אני מתקרב לפריזון. אני צריך מפה. אוי ואבוי, אוטו. אוטו? או, דורן, איפה אתה? הוא קצת... אין לי מקום למחסניות ל-CZ. אז לא רק אמרת שיש לך אוטו. איט, דרינק, אופס וטוטו. יש לי הגנה מטורפת, יש לי ארמור פלייטס, בליסטיק גלאס, ויש פה מישהו. הוא לא נוסע. חסר לו גלגל. אז תמצא גלגל. אני ליד קין, זה לא בעיה. אבל רגע, יכול להיות שיש פה... כן! יש! לא, אין לי מקום. בואו נזרוק כמה מחסניות. שוב, נו. דרופ. אני מחכה לך במקום שאתה תראה אותי. וכמעט בכל מקום במובן אתה תראה אותי. יותר וויל. עכשיו ניקח את המחסניות. אין לי מקום בגלל זה. אוקיי. וואו. איזה אוטו מצאת? סוג של משאית כזאת. טנדר, קיצור. טנדר? טוב, אז... אוקיי, מישהו תיקן אותו, ואז לא תיקן עד הסוף. ובוא נגיד, כל הדברים שלו שבורים. יורים בכדור, אני חושב הוא מתפוצץ. בטוח? לא כדור אחד, לא יודע. כי אני פשוט רואה פה מישהו, אני מפחד להתקרב אליך, כי אני די צריך לעבור לידו. אני עובר מסביב לקין. חכה דקה. ליד האנטנה הגדולה וליד הפריזון, אז אני הולך להשקיל, אני אעשה עוד דקה.